האישה הבינלאומי, מה חוגגים היום? עוצמה נשית? מהי עוצמה נשית? העוצמה הנשית הנכספת הזו שכולם מנפנפים בדגלים עליה הבוקר. הנה אני אישה, לא בטוחה שמגיע לי על זה יום מיוחד, ואם מגיע לי, אז מגיע לי כל יום. כי להיות אישה זה תמיד אתגר. להיות אישה זה לתת סידן מהשיניים והעצמות שלך, וברזל מהדם שלך, לעובר שגדל בתוך גופך. להיות אישה בשבילי זה להדליק נרות שבת, זה לדעת שהילד שלך הולך להיות חולה כשכולם אומרים שאת סתם היסטרית, זה לשים את המלח עם היד בדיוק במידה הנכונה, זה לשים פרח באגרטל, זה לחייך בדיוק כשנגמר לחברה הכוח, זה לתת לבעל את המרחב האמון שהוא צריך כדי לצאת ולכבוש את היעד הבא. וואלה, אני חושבת שלהיות אישה זה להצליח לפני היציאה להיראות מיליון דולר, גם אחרי שהיה לך יום זוועה, זה לדעת בדיוק מה העסק שלך צריך, כדי להיות יותר טוב ממה שהוא היה, זה להזיל דמעה על הבן שבישיבה או בצבא, וגם קצת על עצמך כשאת בבאסה. התאכזבתן? למה? כי לא אמרתי שלהיות אישה זה לעשות קורס טייס ולנהל חברת בנק ולשלב בין בית לקריירה, לכבוש יעדים או להחזיק עובדים, לטפל ברובים. בטח שלא אמרתי, כי זה לא להיות אישה. עם כל הכבוד, את זה גם כל גבר יכול לעשות. מציינים נשיות? בואי נתחבר לנשיות שלנו, כמו שהיא, לא מתנצלת, לא משתדרגת, לא מתאמצת, לא יוצאת מאורה או מגדרה, לא מנסה להיות משהו אחרת. פשוט להיות אישה כמו שאת, 24/7, כל השנה.